איתנו בעוד סרטון חדש, והיום אני על השולחן הגיימינג שלהם. שולחן הגיימינג יש שם עכבר גיימינג, מיקרופון גיימינג, אוזניות גיימינג, עוד משהו, טלפון ופיס ויטה. טוב, לא משנה. אני עושה על ערוץ הספורט. וואן. וים וואן. רונלדו יאריך חוזרו בריאל עד 2020. בואו נלך לליגה הספרדית. אוקיי, זה ראינו תרגיל בתחרות ברצלונה מתגעגעת לניימר. ריאל מדריד וריאל מחר ברביעי היום. ניכנס לריאל מדריד. אני בריאל מדריד והיום אנחנו נראה לכם את השחקנים. שוער מספר 13 פרנסיקו קסיה. שוער מספר 1 קיילור נאבס. מספר קבוצה 3 פפה בלם. רפאל ורן מספר 2 בלם. סרחיו רמוס מספר 4 מגן. אלברו ארבלואה מספר חולצה 17 מגן. מרסלו מספר חולצה 12 מגן. גארט בייל לא מגן, מספר חולצה 11 הוא לא מגן. נאצ'וס פרנדס מספר חולצה 18 מגן. דנילו מספר חולצה 2 מגן, לא מספר חולצה 2. דניאל קרבחל מגן מספר חולצה 15. לוקה מודריץ' קשר מספר חולצה 19. טוני קרוס קשר מספר חולצה 8. חמאס רודריגז קשר מספר חולצה, אל תתייחסו למספר הזה כמספר 8. פרינסקו איסקו קשר מספר חולצה 22. מתיו קובצ'יץ' קשר לא יודע איזה מספר. קזימרו קשר מספר חולצה 16. קריסטיאנו רונלדו חלוץ מספר חולצה 7. קרים בנזמה חלוץ מספר חולצה 9. חסר רודריגז מספר חולצה 20 חלוץ. לוקאס וסקס חלוץ מספר חולצה לא יודע. וברוכה במריה ולא יודע. ראינו כאן ריאל מדריד וויריאל ריאל מדריד. בואו נלך עכשיו שחקנים של מכבי ומדע הכי יפה. ליג ווינר ליגת העל. חיפה. מועד לויטה מספר קבוצה 1 שוער. ולדימיר סטויקוביץ' שוער. גילופי שוער. דקל קנן בלם. מרק וליאנטה בלם. וליסוויץ' בלם. אייט חבישי בלם. אייל משומר מגן. אורל גני מגן. טלב טוואטרה מגן. סן מנחם מגן. יוסי בניון קשר. גילי ורמוט קשר. קובי מויאל קשר. חנז קשר. רנה בוקרת קשר. לוטוביקו פרניה קשר. אופיר קריאף קשר. אסמאעיל ריאן קשר. עטה ג'אבר קשר. ערן ביטון קשר. עומר פירס קשר. אלירן עטר חלוץ. שמעון אבוחצירא חלוץ. גילנו פלץ חלוץ. יובל גוזלן חלוץ.
שחר הירש חלוץ לתל אביב קשר. מזיאן כהן שחקן קשר. עכשיו נלך לאחד ויחיד. ליגת האלופות. מה כיף. לא יודע מה זה בכלל. עם ליגת האלופות, לא ליגת ליגת האלופות. עכשיו הסתיינו לליגת האלופות כן, אז אני יכול להגיד לכם את המשחקים מנצ'סטר סיטי נגד ריאל מדריד וברסה אפה כמובן ואטלטיקו מדריד נגד ביירן מינכן. בוא ניכנס למכבי תל אביב. וזה היה פרק להיום. יאללה חברים, את האייפון, אתם נתראה